אנחנו מזמינות אותך עכשיו לטקס קטן, שנעשה אותו יחד, ותוכלי ללמוד דרכו על טקס מודרני. למשל זה, בקבוק שציירתי, ויש עליו את סמלי המאיה. אני שמה אותו בשמש, ואחרי 20 דקות, רבע שעה בשמש הישראלית, כבר הברכה של המים, של הסמלים ושל המילים עוברת למים, לפחות בהרגשה שלי, ואני יודעת שכל לגימה מהמים האלה יש לה משמעות הרבה הרבה יותר עמוקה בשבילי. אפשר גם לעשות את אותו דבר עם בקבוק שלא כתוב עליו כלום, כי לא כולנו ברוכי כישרונות כמו ניריטוש, או מחוברים לסמלי המאיה, או לאותיות וכו'. במקרה הזה יש לנו בקבוק כחול מהמם, אבל אפשר לקחת כל בקבוק זכוכית שהוא, ולשים בתוכו מים, ולתכנת את הבקבוק באנרגיה שאנחנו זקוקות לה. אז את מוזמנת לקחת בקבוק, ולשים בו מים, ולנסות לחשוב איזה אנרגיה את צריכה. זאת אומרת, אם הייתי יכולה להכין לך עכשיו ברגע זה שיקוי קסמים, מה היה בתוך המים? אולי אנרגיה של שמחה. אולי את צריכה עכשיו תקווה. אולי מה שאת צריכה עכשיו זה השראה. כל איכות מרפא שאת צריכה, את יכולה להכניס לתוך המים. אני מעדיפה להכניס איכות אחת כל פעם. אז למשל, את הבקבוק הזה אני אתכנת עכשיו, את המים שבתוך הבקבוק, שיהיו מים של שמחה. כי אנחנו מאוד אוהבות ללמד מתוך שמחה ובכלל לשמוח בחיים שלנו. אז מה שאני עושה, אני בעצם מחזיקה את הבקבוק שבתוכו מים, מתחברת קצת לעולמות הרוח, למה שמסמל לי שמחה. אני נעזרת בדמיון המקודש שלי, ומכניסה לתוך המים, לתוך המולקולות של המים, ממש פנימה, אנרגיה של שמחה, כדי שבכל רגע שאני אשתה את המים האלה, אני ארגיש שאני לוגמת מים של שמחה. אפשר להעניק לך מים של שמחה? תראי כמה שמחה יש במים האלה. קחי. ועכשיו המים שאנחנו שותות הם לא סתם מים, הם מים משמחים. אני אגלה לכם סוד, הם גם עמדו בשמש 20 דקות, ולכן הם עברו עוד איזשהו תהליך שקשור לבקבוק הכחול ולמים. בקיצור, יצירת שיקויים מודרניים, זה גם חלק מיצירת טקסים. כן, אז אנחנו שותות עכשיו לכבודך ומזמינות אותך להכין לך שיקויים מתאימים, פשוטים וטהורים, שיעזרו לך לזכור כמה את אהובה ויפה ויכולה, בוחרת, בשמחה. הרבה שמחה.